אבל לפני הכל היום פורסם כי יוקלו התנאים בגדודים המעורבים בצה"ל, אותם גדודים בהן משרתות חיילות לוחמות לצד חיילים לוחמים. אז מעכשיו בקרקל, בעריות הירדן ובגדוד ברדלס לא יקיימו יותר את בוחן המסלול המוכר במהלכו. הם נאלצו לעבוד בזמן שהלוחמות נעזרו בספסל. גם מספר המחסניות אותן יאלצו הלוחמות לשאת באפוד יופחת לארבע מחסניות במקום שש. אבל רגע לפני שהפמיניסטיות צוהלות ומברכות על ההקלות בתנאי הסף שיאפשרו כניסה יותר קלה ללוחמות, לחילות הקרביים, אולי כדאי שנשאל את עצמנו מהו באמת פמיניזם. כבחורה ששירתה כלוחמת וככזו ששמחה על שילוב לוחמות בצהל, אני חושבת ששוויון אמיתי הוא לא רק בתנאי הסף, אלא השוואת התנאים ופתיחת המיונים כך שמי שיכולה לעמוד בדרישות תתקבל. נכון, אין לנשים ולגברים את אותן היכולות הפיזיות המולדות, אבל אם יש נשים שיכולים שיתקבלו. המהפך הזה הוא לא פחות מאמירה של צה"ל, לפי הנשים לא יכולות להגיע לדרגת כשירות מבצעית של גברים. המשמעות היא שהגדודים המעורבים יורדים בדירוג הכללי ובעצם הופכים מגדודי חי"ר רגילים לגדודי חי"ר ליגה ב'. מעכשיו מכריז צה"ל, גדודים שיש בהם נשים, רמת הכשירות הכללית בהן